באנו למסעדה, הבחורה מזמינה את כל התפריט. רגל ט"ו באב יצאתי לחלק לכם שוברים למסעדה בחינם ועל הדרך לשמוע על הדייט הכי מוזר שהיה לכם בקניון. מה הדייט הכי מוזר שהיה לך עד כה? חבר הציע לשידוך, לפנו למסעדה, עכשיו הבחורה מזמינה את כל התפריט. מן הסטייק, שתייה, יין, בירה, הכל הזמינה, משהו שלא האמנתי. אבל זה לא החלק שחצה 600 שקל. אמרתי, לא יכול לשלם הכל, אמרתי לה חצי, נעלמה. אז לא היה דייט שני? לא. טוב, אבל יהיה לך שובר לארוחה. זה השובר בשבילך. אני לא מאמין, חבר'ה, תקשיבו, זה אמיתי, בואו לקניון כפיר. אפשר לשאול אתכם שאלה? בטח. מה הדייט הכי מוזר שהיה לך? מזל טוב. לא יכולה לי להיות בדייט אף פעם. פעם אחת הייתי באיזה דייט, אומר לי, וואי, שכחתי את הארנק בבית, אין עליי כסף, יכולה לשלם. שילם בסוף. שזאת הייתי אני. יצאתי לדייט עם בחור כשהייתי טבעוני, והוא התעקש שאני אוכל המבורגר רגיל. לא, אני לא אוכלת בשר, המבורגר טבעוני. ולא היה דייט שני. אז אני מבינה ששובר במסעדה בשרית פחות? פחות, גם טוט זה טוב. זה בשבילך. תודה רבה.